בסנדלים על גשר הירקון. אחת, שתיים, החלף מקום, חיצוניות, חלק שני, עלה, אחורה, קדימה, מהר מהר, עלה, חלק הבא, משקל, משקל, פתח סכל, משקל, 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 סכל, סיבוב הפוך, משקל, תוך קפיצה אפשר פה, אחורה, החלף, זה כל הריקוד. בסנדלים על גשר הירקון. בסנדלים על גשר הירקון, שניהם בג'ינס ומטריקו, והם תולים מבט ירוק במים, הם בשישית ובינתיים. ספרי ספרי, ספרי ספרי, האם מתוך הפרח יעלה הפרי? ספרי ספרי, ספרי ספרי, איך מן הפרח בא הפרי? הולכים ברגל עד רמת אביב, ובדממה שמסביב, בנקישת הרגל הקלה, לכל סימני השאלה. ספרי ספרי, ספרי ספרי, האם מתוך הפרח יעלה? ספרי ספרי, ספרי ספרי, איך מן הפרח?